ארגון עדאלה נוהג להשמיץ את ישראל מעל כל במה אפשרית, וכעת מתברר שבפרסומים של הארגון הם קוראים להחרים את ישראל. טל מאיר, את מעדכנת אותנו, מי מממן את פעילות הארגון? כן, אז מי שתומך בארגון עדאלה זו הקרן החדשה, אותו ארגון שפעם אחר פעם עולה לכותרות בשל תמיכה בגורמים שפועלים נגד מדינת ישראל, נגד חיילי צה"ל ונגד מדיניות משרד הביטחון. והקרן החדשה למעשה העבירה בין שנת 2005 ל-2016, שימי לב, כ-3 מיליון שקלים לארגון עדאלה, וביומיים האחרונים ארגון עדאלה מפרסם בדף הפייסבוק שלו באנגלית קמפיין תמיכה באמברגו נשק נגד מדינת ישראל בעקבות הפעילות של צה"ל ברצועת עזה, לדבריהם פגיעה בחפים מפשע. וצריך לומר, הקרן החדשה כל הזמן מדברת על כך שהיא לא תומכת בארגונים שתומכים בחרם נגד מדינת ישראל. איך זה מסתדר עם כל הדברים שתומך ארגון עדאלה? אנחנו פנינו לקרן החדשה, הם מן הסתם סירבו להגיב. כן, תודה רבה לך, טל.